טומאה של גוי היא פחות מטומאה של יהודייה, אתם מנעים את זה. הרמב״ם כותב שמותר לכהנים ללכת על קברי גויים. למה? כי כתוב בפסוק זאת התורה אדם כי ימות באוהל. אתם קרואים אדם ואין אומות העולם קרואים אדם. אתם יודעים שהדברים הללו זה כתוב בגמרא אתם קרואים אדם בגלל זה עם ישראל היה לו הרבה צרות. היו לצערנו אצל הנוצרים כאלו שיודעו ללמוד גמרא והם ראו את זה שכתוב ככה שהגויים לא נקראים אדם mm -hmm. והם השתמשו בזה נגד עם ישראל. אז היה פעם היה יהודי אחד מסכן שקראו לו בייליס. זה דבר הסיפור מפורסם מאוד. בייליס הזה מצאו אצלו בסביבתו איזה ילד גוי מת לפני פסח וטענו שבייליס שחט אותו בשביל לקחת את הדם שלו למצות השם ירחם ואז היה משפט והייתה אנטישמיות נוראה בתקופה ההיא אתם יודעים היום יהדות ארצות הברית המוצא יש שם חמש שש מיליון יותר מחצי מהם המוצא שלהם זה מרוסיה למה? כאילו היום מקום לפני מאה ארבעים מאה חמישים שנה לא היה מקום שהייתה אנטישמיות כמו ברוסיה. לא היה שמו פוגרומים, פוגרומים, כל פעם פוגרום חדש. והרבה יהודים, מי שיכול היה לברוח, ברח לארצות הברית והם חיו שם בעוני גדול עד שהמצב שלהם השתנה. בכל אופן המשפט הזה של בייליס היה ציון דרך. למה? עשו לו משפט ראווה גדול מאוד ותכננו לא סתם להרוג אותו את בייליס אלא לעשות אחר כך להסתה גדולה ולהשמיד הרבה יהודים הציבור, ראשי הציבור הבינו שזה דבר מסוכן מאוד אז הם לקחו לו עורך דין טוב שמו של העורך דין היה אוסקר גרוזנברג גרוזנברג, יש כל מיני מקומות בארץ גרוזנברג זה על שמו הוא היה עורך דין גדול מאוד הוא היה נואם בחסד והוא היה פיקח מאוד ואז לפני שיהיה המשפט הציגו לו כל מיני שאלות והיה שם שאלות קשות מאוד הוא לקח את השאלות והלך לנציב מוולוז'ין סגר את הדלת הוא לא היה אדם דתי גרוזנברג אבל הוא היה פיקח הוא הבין שהוא ישב פה כל גורל עם ישראל על כתפיו הוא הלך והתייעץ איתו שעות הוא ישב והדריך אותו בדיוק מה להגיד ואז הוא הצליח והוא זוכה בייליס זוכה לגמרי וזה הציל את עם ישראל עכשיו אחת השאלות ששאלו אותו את גרוזנברג על מה שהגמרא אומרת אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם אז אם אנחנו כמו כמו תרנגולים אז מותר לשחוט אותנו ככה הם טענו הגויים אז הוא הסביר זה הסבר ארוך יש אבל יש פרט אחד בהסבר שלו שהוא פשוט הוא אמר כתוב שמי ששרוי ולא אישה שרוי בלא תורה שרוי בלא שמחה ואינו נקרא אדם שנאמר זכר ונקבה ברעם ויקרא שמם אדם אז הוא אומר אם ככה נהרוג את כל הרווקים הם לא נקראים אדם אז אתם רואים שמה שכתוב לא נקרא אדם זה לא לשון אין הכוונה פה אדם מבחינת של אנוש אנושי אלא זה הסבר אחר זה הכוונה אז כוונה מבחינה רוחנית בדבר מסוים הוא התחיל להסביר שאדם אין מילה אין אדם בלשון רבים לא אומרים אדמים אדם, אדם זה שם כללי ולכן הוא יתן להם הסבר יפה מפורט שנתן לו הנציב וזה התקבל, התקבל ההסבר הזה זו הייתה הטענה החזקה שלהם המרכזית הם טענו אתם מתייחסים אלינו כמו בהמות אז מותר לשחוט בהמות וזה הוא הצליח לסתור את הדברים הללו